ולוג מסיום 2! בוקר טוב לכולם, אנחנו ממשיכים עם הוולוגמס, כל יום ולוג. בוא נראה מי צדק בתשובה של מה השם של הסרטון שהופיע בפתיח הקודם של וולוגמס, של היום הראשון. אני אבחר מישהו רנדומלי. אז בפינה הוולוגמסית שלנו, מי שצדקה היא אמא מטלון. האמת שזה היה די קל, זה פשוט הסרטון הראשון שלי ביוטיוב, בערוץ הראשי. קוראים לזה חיקוי של רפי גינת. כן, התחלתי לא בתור עצמי ביוטיוב. אגב, אם אתם יודעים מה השם של הסרטון בכל פתיח שהולך להיות, יהיה ממש מגניב אם כזה תלכו להגיב באותו סרטון. באתי מוולוגמס 2021, אני גם רואה את התגובות שלכם על סרטונים ישנים, אז אני כזה תמיד אומייגאד, הם אשכרה הולכים לראות מה שהיה פעם, ואני אשתדל לעשות לכם לבבות בסרטונים הישנים אם אני אראה שרשמתם את זה. אז מוזמנים בינתיים לנחש מה השם של הסרטון בפתיח שהופיע בוולוג הזה. עכשיו נזכרתי, אתם יודעים מה לא עשיתי ושבה שעברה כן עשיתי ביום הראשון של וולוגמס? זה לראות איך הייתי שנה שעברה בוולוגמס 2020. הנה הסרטון, מוכן ומזומן, ובוא נראה באיזה שלב בחיים הייתי אז, כי כל שנה משתנים. נראה לי הפעם היו לי שינויים ממש בקטנה, אבל אני לא כזה זוכרת, אז בוא נצפה ונראה. וולוגמס 2020! מתחילים! טוב, זה אי אפשר לשכוח. עשיתי את הפתיח עם הדובי החמדמד הזה שיושב ליטרלי באותו מקום, זה לא ישתנה מאז. יואו, איזה קטע. זה לפני שהצבתי את הסלון. עכשיו יש תמונות ומקרמם ברמות. לא היה כלום מאחוריי, זה היה נראה ריק כזה. השיער שלי ארוך. זה לפני התרומת שיער. זה השינוי הכי גדול שעשיתי ב-2021. הנה, פה אני מגיבה לוולוגמס מ-2019. איזה מצחיק זה? זה כאילו וולוגמס בתוך וולוגמס בתוך וולוגמס, שאז כאילו ב-2019 זה בכלל היה וולוגנוקה. זה מצחיק שאני כאילו מסתכלת על וולוגנוקה 2019 ואומרת אומייגאד כמה השתניתי, ועכשיו אני מסתכלת על וולוגמס 2020 ואני כזה אומייגאד כמה השתניתי, כאילו הפעם באמת. החדר עבודה לא מעוצב, זה לפני שהצבתי אותו. יואו, איך ניקיטה נראה? יואו! השינוי הכי גדול של ניקיטה זה שהוא עם זקן היום, ופעם כאילו, פעם, לפני שנה הוא היה בלי זקן. וואי, כשהוא הצמיח את הזקן זה היה לי ממש מוזר לראות אותו עם זקן, ועכשיו ממש מוזר לי לראות אותו בלי זקן, הוא נראה ממש ילד, ואנחנו נראים הרבה יותר צעירים. יאה, גם המטבח לא מעוצב. טוב, קיצר הכל לא. טוב, די, סיימתי. בהחלט שינוי מ-2020. מעניין אותי איך אני אגיב לזה שנה הבאה. מה מיכל של 2022 תגיד? היי מיכל של 2022, מה קורה נשמה? בדרך היא כזה מסתכלת ואומרת, אוי, זה קרינג'. הכי מצחיק, אם זה מה שאני אגיד, כשאני אגיב, כשאני אראה את הוולוג הזה, אני אגיד, אוי, זה קרינג', ואז כזה, אומייגאד, אני גם אמרתי קרינג'. מי יודע, אולי אני לא אעשה יוטיוב עד אז, סתם לא, חס וחלילה, לא לפתוח פה. אני רוצה להמשיך עם זה, רק שפתאום יוטיוב לא יקרוס. מבשלים עם מיכל, חן במטבח. אנחנו עכשיו נכין מתכון שהוא שלה, והאמת שזה בול מתאים לחנוכה. מלא זמן יש לי חשק אליו, אני מתה על לביבות. אני בדרך כלל אוכלת לביבות תפוח אדמה, פעם ממש בא לי כזה לגוון, ואם לומר את האמת, אין לי בכלל תפוח אדמה, יש לי רק בטטה. וואי, אני מכורה לסרטונים שלה, הם תמיד כאילו מגרים אותי. אם אתם רוצים ללמוד לבשל וזה, היא תעזור לכם. אני די עצלנית ומאוד קר בחוץ, אין לי כוח לצאת מהבית ולקנות מצרכים שאין לי. במילא ביום שישי בדרך כלל זה יום הקניות שלנו, והיום רק יום חמישי, הבדל של יום. אני אנסה להכין את המתכון שלה עד כמה שזה קרוב. אם יהיה חסר לי מצרכים אז זבשי, כמו שאומרים. מי שיודע מה הראשי תיבות של זבשי, שירשום. למרות שבדרך כלל אומרים זבשך, זה כאילו סלנג. כשהייתי ילדה קטנה היינו אומרים את זה. אז אני צריכה בטטה, יש לי כאן בטטונת לא קטנטונת. Thank you, next, next. בצל בינוני, זה בינוני נכון? צריך רק ביצה אחת, רשמה מדיום או לארג', לי יש לארג'. קמח בערך שליש, נראה לי זה שליש, לא? אני לא טובה בלמדוד דברים, מתמטיקה ואני זה לא best friends. חצי כפית פפריקה מתוקה. אופה, לא, גרל.
You know it. תכירו חברים, זאת מגירת התבלינים והרטבים ממקדונלדס. אנחנו לא זורקים רטבים, אנחנו תמיד שומרים את זה או כאן או במקרר. אתם גם עושים את זה? מצאתי את החבר שלנו, חצי כפית אבקת אפייה. אופה ללה. אנחנו קונים בסקיות כאלה קטנות. חצי כפית מלח. אנחנו פשוט לוקחים כאילו צנצנות של כל מיני דברים שסיימנו וממלאים בדברים לא קשורים. זה בכלל סילן, אבל בפנים זה מלח. בוא נוודא שזה מלח. בוא נטעם שזה לא יהיה סוכר בטעות. זה מלח. אני לא מתה על מלח. האמת, בתור ילדה לא הייתי מוסיפה מלח כמעט אף פעם. היום אני כן מוסיפה. בקטנה, לא יותר מדי. רבע כפית פלפל שחור טחון. זה כף סילן. אני לא מגיעה. אופה, יו, זה גבוה לי. הגעתי. אל תלמדו ממני, אל תעלו על השולחן מטבח, זה מסוכן. אני מקווה שזה סבבה. אז רשום כאן 100 גרם או של גבינת עזים, חתוכה לקוביות, או בולגרית או פטה מעודנת. יש כאן בולגרית 5%, לא נשאר הרבה בכלל. שמן לטיגון. הדבר האחרון, אופה, אני רואה שיש לי כאן את כל המצרכים. מה אתם יותר מעדיפים, לביבות תפוח אדמה או לביבות בטטה? אני אוהבת הרבה יותר בטטה מתפוח אדמה. כל המצרכים מוכנים. אני לוקחת קרן חיתוך, קודם נשטוף את הבטטה ועכשיו אני אקלף אותה. אנחנו לא רוצים לאכול את הקליפה. סיימתי לקלף, לא יצא כזה וואו, אבל נתמודד. עכשיו אני אקלף גם את הבצל. פליז שלא יהיה לי דמעות. אופה, וואו, איזה יפה יצא. עכשיו אני צריכה לגרד את הבטטה והבצל. תמיד שהייתי ילדה קטנה והייתי עוזרת לאמא שלי במטבח, אז זה השלב שהיא הייתה מביאה לי, כי זה הכי לא מסובך. הבטטה שלי היא יותר מדי גדולה. עם זה אני אעשה איזה צ'יפס בטטה. תראו כמה, אומייגאד. לגרד את הבצל. וואי וואי, זה מתיד לי לעיניים! אופה. חן עושה טריק מאוד מוזר שבחיים לא ראיתי בעבר. לקחתי מגבת נקייה לגמרי. היא פשוט מכניסה את כל הבטטה וגם את כל הבצל. בגלל שזה ירקות מאוד נוזליים, אז היא אומרת שזה סופג את הנוזלים ובעצם צריך לשחוט את זה. וככה הלביבות שלנו לא ייצאו סוגי, רטובות ומגעילולות. איך היא שחתה? וואו, כבר רואים שיוצא נוזלים. ללחוץ. אומייגאד, היא צודקת. יואו, באמת יוצא מלא נוזלים, איזה קטע. וואי, מעניין לי תום מיץ בטטה. כמה מיץ יש לנו כאן? הבטטה טעימה, הבצל הורס הכל. השלב הבא היא פשוט לוקחת את כל המרכיבים של המתכון ומכניסה לתוך הקערה. הבצל והבטטה שלנו. את הביצה. אופה. את השליש קמח, אני אנחש שזה שליש. חצי כפית פפריקה מתוקה, חצי כפית אבקת אפייה, חצי כפית מלח, רבע כפית של פלפל שחור טחון. היא הראתה טריק מגניב, שכדי שהסילן לא ידבק לכף, אז היא פשוט שימנה את זה קצת. ככה מסביב אני מורחת את השמן, צריך רק כף אחת של סילן, ו... וואו, איזה טריק טוב! לא נשאר! תאמצו את הטריק! אני הולכת עכשיו לערבב את הכל. איך אני אוהבת את הסאונד הזה. אז חברים, זה סליים קרנצ'י, כמו שאתם שומעים. אני מלכלכת. בסוף, אחרי שהרבבתי, אני לוקחת את הבולגרית שלי. אני פשוט אמאח את זה. אופה! אמשיך לערבב. עכשיו, פשוט צריך לתגן את זה. אז זאת העיסה המהממת שיצא לנו. אומייגאד, יואו. הדמעות לא מפסיקות לרדת. עכשיו גם האף שלי סתום. לא, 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 לא. נגעתי עם האצבעות בעיניים. אוי, נו, באמת, למה? חברים, אני ידעתי שזה יקרה. אני בוכה בגלל הבצל. מחוות. היא אמרה שצריך שמן חצי עמוק. זה נראה כמו פיפי. אשי בינונית, גבוהה כזה. שמן חם ומוכן. עכשיו אני עוצרת לי תלוליות, ככה היא קרא לזה, של לביבות. היא פשוט לקחה כף ומזלג, עשתה ככה. למרות שאני יכולה גם עם הידיים. למה? אומייגאד. רק שלא יטיז עליי. ואז זה פחות יהיה כיף. אני עושה את זה בגודל של הכף. אמא, אמא.
פעם קודמת קפץ עליי שמן לפנים וזה היה כל כך כואב. תיזהרו, באמת, הדברים האלה באמת מסוכנים. אם אתם צעירים אז לעזר בהורים כשאתם מתעסקים עם שמן, זה באמת חשוב. אז היא אמרה שצריך לתגן את זה עד השכמה ואז להפוך לצד השני. נראה לי עשיתי את זה הרבה מדי. אמא שלי תהיה גאה בי, תמיד אמא שלי מכינה לביבות. ועכשיו אני, איזה ריח טוב יש במטבח. בטח אמא שלי מסתכלת ואומרת, מיכל, יותר מדי שמן שמת, אבל לא אמא, ככה צריך. שמתי בצלחת מפיות, ככה שזה יספוג את השמן. סיימתי, אז כמו שאתם רואים, טיפה שרפתי את זה. אני השארתי את זה יותר מדי זמן במחוות. כל הזמן שאני נכנסת למטבח אני מרגישה אסון. אני מקווה שלא יהיה לזה טעם של פחם. וואו, אני כזאת איטית במטבח. אם הייתי מבשלת עם ניקיטה, זה גג חצי שעה. עכשיו השעה כבר 5:21. סיריוסלי? סתם לא, אבל האמת שרוב הזמן כאילו לא הייתי במטבח. עשיתי מלא הפסקות, אני פשוט לא הראיתי לכם את ההפסקות. בדרך כלל ההפסקות שלי מסתכמות בשעמום מוחלט, ואין משהו מעניין להראות. פשוט ישבתי כאן בספה, הייתי בפלאפון, ראיתי משהו בטלוויזיה. זהו, לא מרגש במיוחד. וואי, כל הבא בית בריח של טיגון, חבל שלא פתחתי חלון. אם אמא שלי הייתה נכנסת עכשיו, מיכל תפתחי חלון! מבחן הטעימה, זה אמור להיות כזה קריספי. וואו, אימא לי, אבא לי. וואו, אני בהלם מעצמי. אני חשבתי שזה שרוף, לא מרגישים את השרוף בכלל. אתם חייבים לנסות את זה ולהגיד לי אם ניסיתם, ועל הדרך להגיד לכן שהיא מלכת עולם, תודה לך אם את רואה את זה. אני חייבת לעשות לכם ASMR של זה. הלביבות שלי הן 10 מתוך 10. לצערי נראה לי שאני כן אלך לסופר. חן ממליצה לאכול את זה עם לבנה והריסה. אני פחות בקטע של הריסה כי זה חריף. אז אני אלך לקנות מה שאני אוהבת לאכול עם זה. ייי. אני ממש אוהבת לאכול לביבות עם קוטג' וגם לבנה, ניקיטה גם אוהב. חזרתי! וואי, זה היה צ'יק צ'אק. לא באמת, כי חיכיתי מלא זמן בתור. מלא אנשים קונים מלא מוצרים, ואני צריכה כולה 2 מוצרים, ורק קופה אחת הייתה פתוחה. לא נורא. אני ממש אוהבת את השקית בד הזאת של יוטיוב. אנחנו משתמשים רק בשקיות בד כשאנחנו עושים קניות בסופר. ממליצה לכם גם. גם ככה אתם שומרים על הסביבה. זה אחלה דרך של מחזור, מבלי להשתמש בשקיות. וזה גם חסכוני, כאילו, תחשבו על זה. אתם לא צריכים לשלם כל פעם על שקית. יש לכם שקית מבד שמחזיקה לכם למלא זמן. אתם מכירים את החוק שלנו כבר שמי שמבשל לא שוטף כלים? אני אשטוף כלים. בא לי ככה לעשות לו הרגשה טובה שכל זה לא יהיה. מה בטטה שנשארה, עשיתי צ'יפס בטטה. לא משנה, גם זה נשרף. קצת מלח. בוא נראה איך יצא. רק השכבה החיצונית כאילו שרופה, אבל לא מרגישים אותה. ממש כמו הלביבות, רק פחות טעים. היום יהיה לנו ארוחת ערב רק של בטטה. סוף סוף ניקיטה חזר. אז מה אתה מנחש שהכנתי? לביבות. וואלה, למה? כי אמרת לי שזה לא סופגניות. לא אמרת, אבל הבנתי שזה לא סופגניות. אמרתי לו, אני לא אגלה לך, אז הוא אמר סופגניות. אז אמרתי לו, אני לא מגלה. אחרת היית אומרת, זה נשמע, קיצר לא סופגניות. מה עוד אוכלים? לביבות. ועוד ביקשת לקנות גבינות. עם מה אוכלים לביבות? עם גבינות. בסוף אני קניתי. אבל טוב, בוא תראה אם צדקת. תפתח את המיקרוגל, זה מתחבא שם. לביבות וצ'יפס. נכון. נשרף לך קצת. ניקיטה קנה כמה דברים, הוא יעשה לנו הול קניות. זה כדי לנפח את הקמח? לנפות. לנפות? כן. זה לתה? הקודם כבר כן, זהו, נהרס. הקודם נהרס. זה לאוטו? שכחתי לשים. מנטוס לאוטו? אני שם אותו, זה עושה ריח. אוקיי. זה רשום לא למאכל, שימו לב. ודבר אחרון, סתם קופסה. אני צריך פשוט אחת כזאת בדיוק. והכל ממקסטוק. ניקיטה הולך לטום את הלביבה שלי. מה זה, עם בטטו? כן! מה חשבת, תפוח אדמה? כן. ועוד הופתעתי ממתי יש לנו תפוחי אדמה במה. טעים? כן. שרוף? לא מורגש. נכון, זה לא מורגש. כאילו, רק הצבע. אבל טעים, סוף הדרך. תודה. יאה! אם אתם נהנים מהוולוגמס שלי, אני אשמח ש... תרשמו לערוץ. תפעילו פעמון. תלחצו על הלייק. ואם הגעתם עד לפה, תגיבו. נר 5. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו... לחייך.
ביי. ביי ביי.